אנחנו במתחם ירוק ישראלי. עכשיו אנחנו בין עצי הליצ'י. כאן לראות את הפירות של הליצ'י על כל העצים. כל העצים פה מלאי פרי. ראו כמה זה יפה הליצ'י. אשכולות של ליצ'י ניתן לראות בין הענפים. ממש כמויות של ליצ'י על העצים. לקוח יכול לבוא ולקחת עץ בין 20-30 שנה, כל העץ מלא פרי.